תודה, תודה גרשון. פיני, לפני שאנחנו מתחילים, הפרופסור האחרון פה, פיני, לא, אני אגיד לך, הוא יציג אותך. לא צריך. לא, לא, צריך, צריך, כי הוא הכין לך, לא צריך? שמע ממני, לא צריך. אז בבקשה. אתה יודע, חצי לוטו, זה מה שישימו לך, חצי מים? לא, יביאו לך בגוף חדש, אל תדאג. טוב. אז לא צריך להציג. יש מישהו לא מתקיד כאילו? לא, זה בסדר, כן. אתה, חגי, יש מישהו שאני יכול לדבר? טוב, אז אני אעשה באמת ההכרה קצר. קודם כל, אני, מהפוסטמנים, כשהוא דיבר עליהם, אני אחד הפוסטמנים. אני חצי מרוקאי. אני חצי מרוקאי. ואני בטוח שאני באולם גם היחידי עם 10 שנות לימוד. 10 שנות לימוד, האחרונה בהתכתבות. וקוראים לי פיני גרשון. אני נולדתי להיות אלוף, יש באמתחתי 32-33 תארים, גביעים ואליפויות, בכל הליגות, המאמן היחידי בארץ שיש לו, לדעתי, אליפויות בכל הליגות, קצ"ל, ילדים, נערים, נוער, ליגה ג', ליגה ב', ליגה א', ליגה ארצית, ליגה לאומית, ליגת על, ושלוש פעמים ליגה אירופאית. בשתיים מהגמרים הפסדתי. לא יודע כמה זמן יש לי, יאיר? יש לך 50 דקות. יופי. בקיצור, הייתי, מהיום שאני זוכר את עצמי, ראשון בכל דבר, לא יודע להפסיד, מרמה את הבת שלי בדוק, גונב את השחור תמיד, ויודע דבר אחד, שבלוח התוצאות, בצד שלי צריך להיות יותר נקודות. ואני יודע שזה לא קל, ותכף נדבר גם איך עושים את זה. אין דבר בחיים שאנחנו לא עושים תחת לחץ, ומאמן כדורסל מקבל למעלה מ-250 החלטות, ב-40 דקות נטו, שזה סדר גודל של 90 דקות ברוטו. מה אומרות ה-250 החלטות האלה? לכל קבוצה יש סדר גודל של 80-90 פוזיישנים, פוזיישן זה אחיזה בכדור, ובכל אחד מהפוזיישנים אתה צריך לקבל החלטה מה עושים בהתקפה, מה עושים בהגנה. כשאנחנו מתקיפים, אנחנו זה המאמנים, אומרים לשחקנים איך צריך להתקיף, מה צריך לעשות, איזה תרגיל צריך לעשות, ובהגנה מה לשמור. עכשיו, אני טוען שלאמן כדורסל ולנהל משחק זה שתי מקצועות נפרדים. לאמן, כל אחד יכול. אתה הולך היום, מה שלא היה, שכחתי להגיד לך, אני למעלה מ-50 שנה, מאמן כדורסל. לפני זה הייתי כדורגלן, הרגשתי שהייתי כדורגלן פעם, שבאתי לפה ככה. בקיצור, אני טוען שלנהל משחק זה מקצוע שונה, כי לפחות בזמנים שלי לא היה את החומר, לא היה את החומר להשיג כדי לאמן. היום יש יוטיוב, יש אינסטגרם, יש פייסבוק, יש כל המקומות שאפשר למצוא בהם, יש 3 ספרי כדורסל וכנראה שגם יהיה רביעי לתרגילי אימון, שיכולים להספיק לך לאמן 10 שנים ולהרוויח כסף באוונטה, אומרים בערבית, בחאווה, באיך שאתם רק רוצים, ולאמן זה קל, להיות מורה זה יותר קשה, כאילו ללמד ולתקן שגיאות, ולנהל משחק זה מקצוע שונה. למה אני אומר את זה? כי תחת לחץ, כל כדור שיש במשחק הוא סוג של לחץ על כל מי שנמצא במגרש, הגנה, התקפה וספסל. אני לא מדבר על הקהל עכשיו. אם אתם תראו, ואני בטוח שרובכם ראיתם משחקי כדורסל,
ככל שהלחץ עולה, השחקנים מסתכלים לכיוון הספסל, כיוון מי שצריך, אני לא רוצה להגיד רק לנהל אותם, אלא להדהיג אותם. אגב, יש הבדל בין מנהיג למנהל. למנהיג יש חזון, יש השראה, מנהל אומר מה לעשות, תעשה זה, תעשה זה, תעשה זה, כל שחקן בתפקידו. וככל שהלחץ עולה, השחקנים מסתכלים לכיוון של המאמן. והוא צריך במשך 80 כדורים, 80 פוזיישנים, לפעמים ומעלה, להגיד לשחקנים מה עושים. כל מה שאתם רואים, התרגילים, מ-1 עד 25, עם תפיחות, עם זה, עם זה, וכל השאר, הם כולם תרגילים שכולם גם צריכים לזכור אותם. אני רוצה ללכת רגע לאחור לכיוון האימון. כל האימונים שלי הם תחת לחץ. של זמן, של ספירה, של תוצאה. אתה לא יכול לנהל אימון, אלא אם כן זה זמן חופשי שאתה לא שולט בו, שהשחקן הולך לקלוע לבד. הכל תחת לחץ של זמן וספירה. זה אומר שאתה מוגבל בזמן, אפילו מתחת לזמן שיש לך במשחק. מה זאת אומרת? באימון אני משתמש בשעון השניות. אם במשחק נותנים לי 24 שניות כדי לזרוק את הכדור, אצלי באימון מתאמנים סביב 16 שניות. למה? כי הלחץ קודם כל הוא אחר. ברור שגם שחקן שזורק לסל באימון, לפעמים אתם רואים איזו תנועה כזאת, כשהכדור לא נכנס, אז הוא מאוכזב. ואני אומר לו שני דברים. אחד, 50% מהכדורים נכנסים. 50% תתמודד איתם. זה החטאה. תדמיין שהכדור, כשכל כדור נכנס, אבל בסופו של יום, ביום טוב תקלע 55%, ביום רע תקלע 45%, אתה צריך להתמודד עם ההחטאות. ההחטאות עושות אותך שחקן יותר טוב. אתה לומד למה הכדור הלך לכיוון הזה או לכיוון הזה, דחפתי עם האצבעות האלה יותר או דחפתי עם האצבעות האלה יותר, הוצאתי את המרפק, הכנסתי את המרפק, זה בכלל לא משנה. יש סיבה לזה שהחטאת, ולא תמיד. לפעמים זה עניין של מילימטרים. בסוף הגורל שלי, לא שלהם, של השחקנים, בזריקות שלהם. שלא מדבר על זה, שאתה עומד על קו העונשין, זה לא משנה, אתה עומד לבד מול הסל, והלחץ עליך, במיוחד בסוף משחק, הוא היסטרי. הזריקה שלך זה זו שצריכה להכריע את המשחק, אתה תעמוד שם, וברוב המקרים, וזה לא משנה כמה אחוזי קליעה יש לך. אוקיי? אני עשיתי קריירה על החטאה, על ה... בא תתרגם אותי? זה רק אחד, לא? שניים. איזה כבוד. בקיצור, על קו העונשין אתה עומד, ואני עשיתי קריירה על זה, ששחקן שקלה שנה שלמה 95% מהקו, יחטיא שתי זריקות הכי חשובות. הכי חשובות בקריירה שלו, הכי חשובות בקריירה שלי, הכי חשובות. שחקן עם 95%, שאני אומר לכם את האמת, לא הייתה לי ברירה ושלחתי אותו לקו, כי האופציה השנייה הייתה שחקן שבחמש דקות האחרונות קלה 12 מ-12, ואמרתי לפחות שהוא לא יקבל את הכדור. אז בא זה שקולע 19 מ-20 עונתי והחטיא את שתי הזריקות. אני באימון 16 שניות שעון, מכריח את השחקנים לעבור את מחצית המגרש בשלוש שניות, מכריח את השחקנים להיות בעמדות 6 שניות, אם אפשר תוך 6 שניות, 7 שניות, לזרוק את הכדור לזריקה טובה, שאפשר גם לקחת את הריבאונד, כי בואו נגיד ככה, עובדתית, היום זורקים סביב 30 זריקות מהשלוש, אני בטוח שבחשבון אתם טובים. קולים, הטובים קולים 40%,
2% למעלה, 2% למטה, זה לא משנה. 40% זה אומר שמ-30 זריקות, 12 נכנסות. יש 18 שמוכתעות, הזריקות מוכתעות. הכדורים האלה לא נופלים מתחת לסל, מכיוון כשאתה זורק לרחוק, כדור פוגע בחישוב ונופל רחוק מהגבוהים, מה שנקרא, זה ריבאונד של נמוכים. שני דברים אני אומר, גארדים צריכים, גארדים זה השחקנים היותר נמוכים, צריכים 15 ריבאונד לפחות, ואז הם עזרו לגבוהים. מי שבא בטענות לגבוה שלא לוקח ריבאונד, אז זריקה מבחוץ כנראה לא מבין את המשחק, אוקיי? זריקה שנזרקת מבחוץ, מרחוק, מ-7 מטר, ופוגעת בחישוק, היא בדרך כלל נופלת 4 מטר ומעלה מהסל, באזור קו העונשין והאלבוז. עכשיו, אני רוצה כמה שיותר פוזשנים, אני רוצה לשחק כמה שיותר מהר, ואני רוצה להגיע לזריקה כמה שיותר מהירה. ולכן אני אומר לכם, מאחר ואני גם היום אחראי על השחקנים הצעירים בארץ, בכל הנבחרות, אחד הדברים שאני מלמד מהיום שהילד יודע לזרוק לסל, לזרוק זה לזרוק נכון. מהרגע שהוא יודע לזרוק נכון, אני מתחיל לעבוד על שני דברים. אחד והדבר החשוב ביותר זה הכניסה לזריקה. הכניסה לזריקה צריכה להיות מהירה, מכיוון שהיום בהגנות שיש, אם אתה לא מלמד ילד לזרוק מהר, אז הוא יקלע, הוא יעמוד, הוא יעמוד לבד, הוא יזרוק, הוא יקלע. הוא יעמוד על קו העונשין, בלי לחץ, הוא יעמוד ויזרוק, ויקלע. אבל כשאני אגיד לו, אם אתה מחטיא את הכדור, אתה רץ את המגרש הלוך וחזור. אם אני אגיד לו, אתה מחטיא את הכדור, אתה הולך לקפוץ לקרש. אתה עושה משהו כדי להעלות את הדופק ולזרוק עוד פעם, או אני אומר לו, תזרוק ותקלע פעמיים רצוף. תקלע 3 פעמים רצוף. אני לוקח את כל הקבוצה ואני אומר להם, אתם צריכים לקלוע 10 זריקות רצוף. זה אומר ש5 שחקנים עומדים על הקו, זורקים פעמיים כל אחד, כל אחד מהם צריך לקלוע פעמיים רצופות, והם כולם תלויים אחד בשני. אוקיי? שאגב, במשחק קבוצתי אתה תלוי אחד בשני או שאתה תלוי אחד ליד השני. אבל הלחץ הוא בזה שאתה צריך לדעת שאם אתה תחתי אחד מהשתיים, כל הקבוצה תתחיל לספור מחדש. אוקיי? כל מה שאני עושה באימון זה בזמנים מוגבלים מזריקות, שכמו שאמרתי לכם, אני רוצה להוציא את הזריקה מהר, ואני אומר לשחקן, אל תחשוב עכשיו אם הכדור ייכנס או לא. ילד מהרגע שהוא נכנס למגרש, הוא רוצה שני דברים. הוא רוצה לזרוק את הכדור לסל, שזאת המטרה הראשונה, לקחת את הכדור העגול הזה, לא משנה באיזה גודל הוא, ולהכניס אותו לתוך החישוב. אגב, שניהם כתומים. אחד. שניים, הוא רוצה לשחק. אז הדבר שאני יכול למנוע ממנו, זה לזרוק לסל או לשחק. והלחץ מתחיל פה, שהוא רוצה לזרוק, והוא רוצה לשחק, ואחרי זה הוא רוצה לקלוע, ואחרי זה זה מספר הנקודות שהוא יקלע, ופה, אני לא אגיד לכם עכשיו איך אנחנו בונים צוות, אבל אני יכול להגיד לכם, רק, ובקצרה מאוד, כי זה לא קשור כל כך ללחץ, אבל זה כן קשור למבנה קבוצתי, לצוות מנצח, שכשאנחנו מוכרים את השחקנים, תראו, בעולם יש מיליוני שחקנים, בוא נגיד מאות אלפים, בסדר? הרבה מאוד יכולים לקלוע 25 נקודות למשחק ולמסור 7-8 אסיסטים, או לקלוע 25 נקודות ולעשות 10 ריבאונדים. הרבה מאוד. לא הרבה יכולים לשחק בקבוצה מנצחת. שחקן שופטים לא רק לפי היכולת שלו, אלא לפי ההצלחה של הקבוצה. אגב, זה נכון גם לגבי מנהלים. אתה לוקח מנהל מוצלח, אחד כזה שהצליח להרים את העסק. זה הדבר הכי חשוב. במבחן ההצלחה, הקבוצה לקחה אליפות, הקבוצה לקחה תואר, הקבוצה מנצחת כל הזמן, אתה שייך לקבוצה מנצחת, וזה למה. בואו ניקח שיש 10 שחקנים, יש 12, אבל בואו לא לצורך החשבון, יש 10 שחקנים.
אמרתי לכם שיש 80 פוזיישנים. אם שחקן אחד קולע 25 נקודות, שזה קורה, אוקיי? ירדנו ל-55 פוזיישנים ל-9 שחקנים. תקשיבו טוב. כל שחקן מקבל בין 500,000 ל-1.5 מיליון. אגב, יש גם שחקנים שקולים 2.5 מיליון, אבל זה לא משנה עכשיו. לא באנו לדבר על כסף, כי באתי רק 9 בבוקר, לא הספקתי להיכנס לבנק. איך הצלחת להוציא אותי ב9 בבוקר? איך, איזה רמאי אתה. אתה נוכל. אשכרה. נתן לי עד יומיים לפני זה, הייתי בטוח לפני יומיים, אני לא בא, אני לא זה. אני בטירונות לא קמתי בשעה הזאת. לפני יומיים הוא אומר לי, כן, 9 בבוקר אתה מתחיל לזה. אמרתי לו, על מה אתה מדבר? הוא אומר, הרצאה שדיברנו לפני 10 חודשים. אני זוכר בכלל. לא חשוב, בקיצור. רגע, תנו לי לקחת שלוח. איפה הייתי? גרשון, אני אתחיל לספר עליך סיפורים מאוסטרליה ועד לפה. תיזהר. תיזהר. אתה יודע שאני יודע כמה דברים. תודה. הקיצר, יש לנו, נשארו לנו 45 כדורים, נכון? 45 כדורים ל9 שחקנים. 9 שחקנים שמקבלים בין $500,000 ל1.5 מיליון, הם משחקים, בואו נאמר, בקבוצה טובה, מכבי תל אביב. עכשיו שנבין כולנו, מכבי תל אביב לוקחים שחקנים מקבוצות טובות שהצליחו יחסית אפילו, אבל מקבלים $100,000 והם טובים שם והקבוצה מצליחה, וצ'סקה, כן, אם עכשיו פוטין יישאר לו כסף, אבל בואו נגיד כל הקבוצות הספרדיות והטורקיות וכל אלה שיש להם כסף, אלה גונבות למכבי. אלה באים עם ה-2.5 מיליון, עם ה-3. השחקן הזה שאני אומר לכם, בין 500,000 ל1,000,000, הוא רוצה לשחק בקבוצה שהוא יוכל להרוויח בה יותר כסף. אגב, הקריירה היא 10-12 שנה. מה שלא דפקת ב-10-12 שנה, הלך למישהו אחר. עכשיו, יש 9 שחקנים שמקבלים בין 500,000 ל1,500,000, והם צריכים להסתפק ב5 כדורים. זאת אומרת שהם הולכים לעשות 5 נקודות. זאת אומרת שהמשכורת שלהם בשנה הבאה לא בטוח שהיא תהיה אפילו מה שהם מקבלים במכבי תל אביב. עכשיו בא השחקן השני וקולע רק 15 נקודות. ירדנו מ-30 כדורים ל-8 שחקנים. זה אומר שיש לך פחות מ-4 כדורים לשחקן. זה אומר שאתה הולך לעשות 4 נקודות. כמה שחקנים מוכנים לחיות עם זה? אין. יש. שחקנים נטולי אגו. אגו זה הדבר הראשון שכל אחד מאיתנו יש, ואם אתה לא יודע לוותר עליו, אתה לא יכול לשחק בקבוצה מנצחת. עכשיו, כשאני, לפחות, אני חוזר לנושא של קבלת ההחלטות, יש 80 כדורים שאני יודע מה אני הולך להתקיף, יש 80 כדורים שאני יודע מה אני הולך לשמור, יש בערך, תלוי מי מאמן, אני או דיוויד בלאט, בין 25 ל-30 חילופים לכל קבוצה. אל תצחק, זה נכון. יש קצת יותר מ-50. אבל זה סדר הגודל. יש מאמנים שמחליפים יותר, יש מאמנים שמחליפים פחות. אגב, חילוף, כמו שאמרתי לכם, זה אמצעי או לתת לשחקן לנוח, או להגיד לו, עשית משהו לא טוב, שב בצד, או להגיד לו, אתה לא מתאים להרכב הזה, שב בצד. שאף אחד לא אוהב את זה. זה גם את הארבעה כדורים שהיו לו, אם הוא משחק 25 דקות, גם לא יהיה לו 4 זריקות. הלחץ על השחקן הוא קודם כל להישאר על המגרש. הוא יודע שהוא יהיה על המגרש, יהיה לו יותר כדורים, הוא ייגע יותר בכדור, וכדי שכולנו נבין, שחקן כדורסל משחק 40 דקות, 5 דקות, אם הוא משחק 40 דקות, 5 דקות הוא נוגע בכדור. 5 דקות. בשאר הזמן הוא צריך לעשות את כל הפעולות שיכולות לעזור לחברים שלו להיות יותר טובים, לקבוצה להיות יותר טובה. זה חיתוכים וחסימות וריבאונד, כל הדברים שאתם רק רוצים, חוץ מאשר לגעת בכדור. תראו מה זה.
שחקן שמקבל טונות של כסף חמש דקות עם הכדור. ובשביל זה אנחנו מתאמנים. עכשיו, אם אתה מתאמן, יש לך 24 שניות לזרוק, שחק לאט, תלך עם הכדור, תחשוב מה עושים, אתה בא למשחק והעולם פתאום משתנה לך. פתאום יש יריבה, ופתאום יש יריבה שלוחצת, ופתאום יש יריבה, ופתאום יש יריבה ששומרת אותך איזושהי הגנה שאתה לא מוכן אליה. ואתה נלחץ, והשחקנים נלחצים עוד יותר. ברגע שיש מנהל או מנהיג שלא יודע את הפתרון ולא יכול לעזור להם לפתור את הסיטואציה, הם בלחץ יותר גדול. אני רוצה לתת לכם דוגמה קטנה, יש לי הרבה דוגמאות, אני רוצה לתת לכם דוגמה קטנה. כמו שאתם יודעים, כמו שאת כבר יודעת גם, היו לי 5 הופעות בגמר אליפות אירופה, את הראשונה ואת האחרונה הפסדתי, לקחנו 3 אליפויות אירופה רצופות, או אני, בזמן שאימנתי את מכבי בחמש שנים האלה, 3 אליפויות אירופה ראשונות. בראשונה לא ידעתי שצריך לשלם כסף לשופטים, ובאחרונה לא נשאר לי מספיק כסף. עכשיו, איך למדתי בראשונה לנצח את השנייה? בראשונה הייתי רוקי, חסר ניסיון, מבוגר בגילי להגיע לגמר אליפות אירופה, כי המאמנים הרבה יותר צעירים מגיעים לשם, אבל אני כבר הייתי סוס ותיק. אבל לא הייתי בגמר אליפות אירופה, לא הייתי בפיינל פור. לא הייתי. וזה לא משנה באיזה גיל אתה. אני יכול להגיד לכם, כשאני באתי למכבי תל אביב, אחד הדברים הראשונים, אחרי ששאלתי מי השחקנים פה ומי המנהלים פה ומי קובע פה וזה, בלי בושה, לקחתי ספר שיוציא אותי מהלחץ. מה אני עושה? כדי לתפקד תחת לחץ. כדי לקחת את הלחץ ולהפוך אותו למשהו טוב. ניהלתי מאות משחקים לפני זה, אבל השאלה היא, באיזה רמה? לקחתי אליפויות, לקחתי גביעים, הייתי בלחצים, אבל ברמה של ליגה, של היורוליג, שאז היה סופרוליג בהתחלה, לא הייתי. ובאתי לפיינל פור הראשון, אני עושה את זה קצר, והפסדנו. הפסדתי למאמן הכי טוב באירופה, אולי הכי טוב בעולם, ז'לקו אוברדוביץ', שלימים הפכנו להיות חברים, היינו יריבים, הפכנו להיות חברים, ויום אחד שאלתי אותו, ז'לקו, you see video? הוא אמר לי, ביני, מי וידאו? איתודיס. איתודיס זה אחד המאמנים הטובים היום באירופה, היה עוזר שלו. 8-9 שנים. היה רואה את הוידאו, עושה סאמרי, נותן לו לראות, ויאללה הולכים למלחמה. עכשיו, אני, אחרי שאכלתי ממנו מרורים, כי הוא מנהל משחק מהטובים שיש בעולם, אני אומר לכם, אני אדחוף את זה רק, שאתה, כדי לנהל את המשחק טוב, אתה צריך להיות יצירתי, אתה צריך להיות, לחשוב מחוץ לקופסה, אתה צריך ליזום כל הזמן. אם אתה מובל במשחק, אם המאמן השני יוזם ונותן לך לפתור את הבעיות, לחפש פתרונות, אתה באיזשהו שלב אתה נופל. אתה לא יכול לנצח. זה ממש ככה. עכשיו, זה הדבר שמכניס אותך ללחץ. אחד, אתה לא יודע מה הוא יעשה. אתה לא יודע מה הוא יעשה. כי הוא יצירתי בצורה בלתי רגילה, הוא דופק לך דברים תוך כדי המשחק בלחץ שהוא לא עשה אותם. וסיפור שהיה כך היה, ידעתי שאני אגיע לגמר, מה זה ידעתי? גאון גדול. ידעתי שאני אגיע לגמר, כי בגמר הראשון, שבכלל לא היינו מועמדים להגיע לגמר, ניצחנו את ברצלונה, בחצי הגמר שהם היו פי, גם בכסף וגם ביכולת של השחקנים, פי 5 יותר טובים מאיתנו, והגענו לגמר, ולגמר הבא כבר ראיתי איך אני אלוף אירופה. איך אני מנצח את אלופת אירופה. זה כמו לנצח את קסיוס קליי
בנוקאוט. הוא הרי לא יכול ליפול לה. יש לו שתי רגליים, כמו העמודים של הבימה. אתה לא יכול להפיל אותו, אתה יכול אולי בנקודות וזה קשה. מפה לשם, אני הלכתי בפיינל פור השני, וראיתי 30 משחקים של ג'לקו, כל העונה. רציתי להיות בטוח שאני לא הולך לפגוש משהו שהוא לא עשה, שאני לא מכיר. ראיתי את כל המשחקים, ראיתי את כל הפסקי זמן, ראיתי מתי הוא מדבר עם השחקנים ולא מסתכל עליי, והוא, אם שנייה הוא צורח על שחקן ותפסת אותו והחלפת תרגיל או החלפת הגנה, תפסת אותו במשהו. והוא לפעמים נהיה אדום וצורח על השחקנים, עושה את כל הזה, ואתה צריך לראות אותו בזווית העין, לתפוס אותו ולשנות משהו. עכשיו לא נלך רחוק, כי הפיינל פור השני היה 22 שנה נדמה לי, אבל לא זוכר, לא חשוב. אבל אני אתן לכם רק דוגמה, לפני שלושה חודשיים, מכבי תל אביב שיחקה נגד איזו קבוצה איטלקית, לא משנה, ומאמן שם סקריולו, והוא שלוש דקות אחרונות שמר על מכבי תל אביב, ארבע אזורית ואחד אישית. עכשיו, ארבע אזורית ואחד אישית, רק לסבר את אוזניכם, זה הגנה, עודד אמר בסוף המשחק, הוא שמר הגנה ששומרים בילדים, או בקצל. וזה נכון. זה, תופסים איזה ילד שעושה 40 נקודות, כל השאר עושים 4 נקודות, תופסים אותו, שומרים עליו שחקן אחד או שניים, לא נותנים לו לקבל את הכדור, לא נותנים לו לזרוק, וככה מנצחים את המשחק. זה קורה בליגות מאוד נמוכות, שיש להם כוכב אחד או משהו כזה. עכשיו, עודד אמר מה שאמר, אבל סקריולו, שהוא אלוף אירופה עם מבחרת ספרד, עשה מה שהוא חושב כדי לנצח את המשחק. ועודד לא היה מוכן. עכשיו, אם אתה שלוש דקות לסוף המשחק לא מוכן, אתה נכנס ללחץ, אתה מכניס את השחקנים ללחץ, אתה מכניס את המערכת ללחץ, ואתה לא יכול לנצח. מקרה של פה. אני אומר לכם, ישבתי וראיתי 30 משחקים, כולל פסקי זמן, זריקות עונשין, מהרגע שנכנסים למגרש עד הרגע שיוצאים מהמגרש, הכל. והייתי בטוח שאני גאון גדול ואני הולך לתת לו בראש. זהו, אני יודע הכל, אני מכיר את כל הטריקים שלו, אנחנו גם מדברים לפעמים, וזהו, תפסתי אותו איפשהו זה. קיצור ולעניין, חברים, עוברת מחצית, אנחנו נדמה לי מובילים, אני אפילו לא זוכר, זה לא משנה. מתחילה המחצית השנייה, ואני תכף אסביר לכם למה, הוא דופק לי הגנה שהוא לא שמר שנתיים. לא שמר שנתיים, לא ראיתי את זה בסטרוצ'ים קלטות, ולא ידעתי שהוא עשה את זה קודם. עכשיו חבר'ה, גמר אליפות אירופה. אתם יודעים מה זה ששימו מזרחי מאחריכם? אתם לא יודעים. לא, אתם לא יודעים. אתם חושבים, אתם צוחקים וזה, זה מצחיק. איזה מצחיק? יש 3,500 תמונות בגוגל. מה עכשיו אתה צריך? הלאה. רגע, את לא צריכה לענות, תסבי. למה לך? בקיצור, אני בעניין של שימו מזרחי עכשיו, אני בגמר אליפות אירופה. דיוויד בלאט, אני אומר לו לפני המשחק, תקשיב, אם אתה בא אליי פעם אחת, והוא כל הזמן אומר לו, תגיד לו להחליף, תגיד לו להוציא, למה זה על המגרש, למה הוא זורית מהפינה, למה הוא חופשי, למה שאומרים לזורית, למה שאומרים, כל הזמן יש לו משהו להגיד. ואני שומע את זה קצת זה, אבל אני מתרחק, במיוחד באירופה, הספסל הרחוק מהמגרש, אתה יכול לא לשמוע. אבל דיוויד בא אליי. לא הבנתי. אבל דיוויד בא אליי. בקיצור, דיוויד בא אליי פעם ראשונה. איך אתה? ירד הלחץ, הכל בסדר, אתה מתפקד טוב. אני אומר לו, דיוויד, הכל בסדר, יאללה, תחזור. אחרי שלוש דקות הוא בא עוד פעם. הוא אומר, אתה ראית את האיש שיושבת בשורה שלוש? הוא אומר לו, דיוויד, ראיתי איך היא יושבת, ראיתי גם מה היא לובשת, וראיתי את השופט, וראיתי את המזכירות, ואני רואה את השחקנים, ואני רואה את הכל. תחזור חזרה. עכשיו שמעון, שמבין ששנינו עובדים עליו, דיוויד ואני, והוא לא אומר לי מה ששמעון אומר לו, הוא מחליט לבוא לבד. עכשיו, אני אמרתי לדיוויד, אתה מפריע לי, אתה מקבל פצצה. אני לא אחליט, אבל הדבר הכי מסודר, לא תחשבו.
דרך אגב, זה רוב האנשים המוכשרים, אצלהם הגלגני שיניים זה לא משהו... זה תמיד מסתובב הפוך וגם נתקע לפעמים. שימון החליט שהוא בא. הוא מתחיל ללכת על הפרקט, יש לו, הוא הולך על עקבים, כי הוא לא אולציפרי, והעקבים שלו, אם הוא יורד מהעקבים, הוא מקבל לחץ באוזניים. אבל העקבים, גם אתה הולך על פרקט, זה דופק, והוא מתקרב אליי, עושה ארבע צעדים, ואני כבר שומע אותו, ואיך שהוא אומר, בום! פצצה. הוא עף חזרה לצפסל. עד היום הוא לא יודע אם זה היה לדייביד או לא, אבל כשהוא שאל אותי, אמרתי לו, תשמע, שמעון, לפי הכיוון של המרפק, אתה מבין שזה היה לדייביד, זה היה גבוה מדי. אם הייתי צריך לתת לך בבטן, זה היה ככה. אבל דייביד גבוה, עשיתי ככה. קיבל פצצה, פרצוף, פרה לכם. דרך אגב, זה, איפה היא? צלמת? זה ביוטיוב. במשחק הזה, בדקה ה-25-6, למה הוא עשה את זה בדקה 25-6? כדי שאני לא אדבר על זה במחצית ולא אמצא פתרונות. אם הוא היה עושה את זה בדקה ה-16-17, הייתי נכנס למחצית, הייתי אומר לשחקנים, תשמעו, הם עשו משהו שלא תרגלנו נגדו, אבל תבינו, אנחנו באימון, באים למשחק, אחד, כדי להוריד את הלחץ מהשחקנים, אנחנו נותנים להם את כל התרגילים ואנחנו עושים מחקר, אשכרה. היום קוראים לזה אנליסטים, שמאנליסטים, לא חשוב, אבל אנחנו, גם אז, המאמן היה מקבל חוברת כזאת, שחקנים, שניים, שלושה עמודים, הטיפשים עמוד אחד. אבל בעיקרון, יודעים, זה מכדרר ימינה, הוא קולע 50%, כדרר שמאלה 30%, מהקו הוא 40%, אני דרך אגב, על שחקנים שקורסים 40% מהקו, עשיתי קריירה. הם היו ישנים על הקו כל המשחק. הם היו מקבלים את הכדור, הם היו מפחדים לקבל את הכדור. הם היו מקבלים את הכדור, עושים להם פאול, הולכים לקו, קולים 40%. וככל שאתה שולח אותם לקו יותר, הם מחטיאים יותר. עכשיו, למרות זאת, אתה בא למשחק, ופתאום, חבר'ה, גמר אליפות אירופה, לחץ היסטרי, כל המדינה, זה לא... ההנהלה מאחוריך, זה כל המדינה מאחוריך. וכולם חושבים שאתה דופק 20 הבדל. כאילו קל. ואני צריך לשנות, לא לשנות, אני צריך למצוא פתרון ב-20 שניות, 30 שניות. יש פוזיישן אחד שאורך 24 שניות, אני, בזמן הזה, אני צריך למצוא פתרון. ואין ברירה, אני לוקח פסק זמן ומוצא פתרון. ואנחנו לוקחים את אליפות אירופה. גם מכיוון שהוא הבין שמצאתי פתרון והוא ירד מזה, שזה הדבר החשוב, כי יכול להיות שהייתי מחטיא, אבל הפתרון הוא הבין אותו, אוקיי? יש במשחק שנצמצם, שנלך ל-250 ולשאר ה-250, 17 פסקי זמן ורבעים. בין 15-17, לא חשוב, יש, לפעמים יש יותר, היום יש טלוויזיה, אין טלוויזיה, 15-17 פסקי זמן. כל פסק זמן, אתה צריך להחליט מה אתה עושה. שחקנים צריכים לצאת מפסק הזמן, לדעת מה הם עושים, מה הם שומרים, מה הם מתקיפים. עכשיו, כדי שתבינו, עצם העובדה שאני מקבל את ההחלטות, מורידות את הלחץ מהשחקנים. שחקנים מתרכזים בביצוע של ההוראות שאני... לקחתי באחריותי, אוקיי? והם יודעים, אני אוהב אותם אם הם יחטיאו או יקלעו, אני אוהב אותם יותר שהם יקלעו, אבל, חבר'ה, בסוף, זה הקריירה שלי, אני הולך הביתה, הם נשארים, זה תמיד ככה, אי אפשר לפטר 12 שחקנים. וההחלטות שאני לוקח מורידות לחץ מהשחקנים, הם צריכים לבצע את מה שאני מבקש. עכשיו תקשיבו, זה 80-90 תרגילים. יש תרגילי משנה, מה שנקרא, הכדור יוצא החוצה, אז יש תרגילים לאאוט מהצד, יש תרגילים לאאוט מתחת לסל, שזה עוד איזה 15-20 פעם. יש, כמו שאמרנו, סדר גודל שבין 25 ל-30 חילופים, בכל חילוף אתה צריך להגיד לשחקן, אתה שומר אותו.
תיקח בחשבון שהשחקן הזה שומר אותך, הוא חלש בהגנה, קח אותו לסל. קח אותו לסל, זה אומר שיש לך שתי שניות לבצע. זה לא שלוש שניות, זה לא ארבע שניות, זה לא חמש שניות. זה בשנייה השנייה, יש עוד ארבעה שחקנים שהולכים לעזור לו. כי כל ארבעה יודעים שהוא שומר לא טוב, ואם אתה המתקיף הכי טוב, אתה תעבור אותו ככה. וכולם הולכים לעזור לו. אז יש לך בדיוק שנייה לקבל החלטה. כמו שאני אומר לגבי זריקה, אתה בשביל לזרוק, תריך לקבל את ההחלטה שהכדור בדרך אליך. היום שאני לוקח ילד ומלמד אותו, כמה צלמים יש פה? היום כשאתה לוקח זריקה, יש לך split of a second, חלק משנייה להחליט שאתה זורק. אתה צריך לקבל את הכדור בעמדה, במצב שאתה יכול לכדרר, לזרוק, למסור. בדרך שהכדור אליך, אתה כבר צריך לקבל את ההחלטה. זה לא אתה מקבל את ההחלטה, ועכשיו אתה תחליט, אני אזרוק, לא. אפילו שהמגן שלך רחוק, שני צעדים ממך, וזה כשהכדור נמצא בצד השני, המגינים צריכים לשמור טיפה פנימה. אפילו שהוא נמצא שני מטר ממך, כשאתה תקבל את הכדור ותעשה אחד, שתיים, ותרצה לזרוק, אתה לא, לא תוכל לקבל זריקה. כי הוא יעשה את שני הצעדים והוא יהיה לך על הפרצוף. ולכן אני אומר לשחקן, שהיום אני מלמד אותו, הלחץ שלך, זה, אל תסתכל עכשיו אם אתה קולע או לא קולע. קח את הכדור, זרוק אותו. תלמד עכשיו לזרוק מהר. אחוזי הקליעה שלך ירדו. וככל שהוא יתבגר, אם הוא בגיל צעיר לא ילמדו אותו לזרוק מהר, אחד הוא לא יקבל זריקה, ברמות הגבוהות ביותר לא יקבל זריקה, שניים הוא יקלע באחוזים נמוכים. אני חייב לספר את הסיפור של פארקר בעניין הזה, פארקר, שבה היינו צריכים להחליט אז לגבי פארקר ומרקוס בראון. לא כולם מכירים, כבר עברו הרבה שנים, אבל מרקוס בראון היה שחקן טוב, הלכתי לראות אותו בליגת קיץ ב-NBA, ראיתי אותו איזה 6-7 משחקים, הוא עשה ברבע 20 נקודות. 20 נקודות קל עשה, סקורר בלתי רגיל. ולומר את האמת, את פארקר ראיתי רק בווידאו. וידאו, קלטות של סבתא שלי. בקיצור ולעניין, היינו צריכים להחליט, אחרי שבדקנו ובודקים במשך כל השנה עשרות שחקנים, היינו צריכים להחליט מרקוס בראון או פארקר. החלטה. החלטה של, לפחות לגבי, של קריירה. לא עכשיו לנצח את המשחק הזה או להפסיד אותו. קריירה. מרקוס בראון יכול לעשות 20-25 נקודות, אבל לא בטוח שמנצחים. אוקיי? הוא לא יכול למסור את הכדור, הוא מתנהג ככה ככה למאמן. כשהוא יוצא מהמגרש, הוא דורש מהמאמן על הרגל כדי להזכיר לו שהוא הוציא אותו כדי שיכניס אותו בחזרה. ופארקר לעומת זאת, הדבר הראשון הוא שומר, הדבר השני הוא ריבאונדר, הדבר השלישי הוא מחפש למסור פנימה, הוא גם זורק. אגב, תקשיבו, אמרתי לכם ארבעה דברים שאתם בחלקי שנייה צריכים להחליט מה אתם עושים. אתם זורקים, אתם מוסרים, אתם מכדררים, חודרים לסל. מותר פה להגיד, נכון? כדורסל זה כמו סקס. אם אין לך חדירה, כדאי שיהיה לך יד טובה. עכשיו... לא, זה פעם אחרונה, זה לא... כאילו שרמדת את זה פעם ראשונה. מה, אוניברסיטה? אני בטוח שאני היחידי פה שלא, כאילו שאף אחד לא למד בפחות שנות לימוד ממני. בטוח, נכון? אז עד כיתה ת' זה מה שלומדים. הקיצר, בספליט אוף הסקנד הזה אתה צריך לקבל אחת מארבע החלטות. אתה זורק, אתה מכדרר, אתה מוסר.
פארקר היה מסתכל קודם מסירה, אחרי זה חושב ריבאו, אחרי זה חושב איך הוא מונע מהשחקן שלו את הכדור, עושה הכל לקבוצה. וכשהגיע המועד להחליט, שזאת החלטה, אני אומר לכם בדיעבד, החלטה של קריירה, שמגיע הרגע להחליט, מרקוס בראון או פארקר. עכשיו אני אתן לכם עוד דבר, עוד מרכיב שיכול להוריד את הלחץ. מה זאת אומרת? כמו שאמרתי לכם, במעמדים שאני הייתי, לקחתי אליפויות, נוער, נערים, ליגה, לקחתי גביע, לקחתי אליפות אחרי 23 שנה ממכבי, עשיתי הרבה דברים. את זה, גמר אליפות אירופה, פיינל פור, לא עשיתי. לא עשיתי ובאתי כמו רוקי, חסר ניסיון, עם הלחץ שמשתמע מזה. ובקריטריונים שלי לבחור שחקן, היה שחקן שהיה במעמדים. זה לא משנה אם הוא היה בגמר מכללות, אם הוא לקח אליפות מכללות, זה לא משנה. חבר'ה, זה ליגה לנוער. זה שחקנים ב-18-19 שמשחקים בארצות הברית, אבל מול 20,000 איש עם שני זברות. שני זברות זה שופטים. תבינו, מהרגע שיצאת מהאימון ועד הרגע שהגעת למשחק, ויש שני שופטים, יש לוח תוצאות, יש 11,000 איש בקהל, המשחק שלך משתנה. כל מה שאתה עושה באימון יורד ב-10-20%. כל מה שאתה עושה. אתה יכול לעבוד, ולכן אני אומר לכם, קצב האימון שלי הוא גבוה כדי להגיע למקסימום קרוב למשחק. ועדיין זה לא משחק. זה ללא קהל, התוצאה באימון לא קובעת, קבלת ההחלטות היא נכונה רק בגלל שאתה צריך להוכיח את עצמך כל יום למאמן שאתה מספיק טוב לשחק את המשחק הבא. אוקיי? אבל זה הכל החלטות. אני חוזר להחלטה לגבי פארקר או... שלום. סלחי לנו שהדמנו. בקיצור, יושבים דיוויד בלאט, שמעון מזרחי, ועל הרחמו מוני פנן, ואני צריכים לקבל החלטה. וכולם יודעים את הקריטריונים, כן? אנחנו מחפשים שחקן שהיה במעמדים, שיקח אותנו לאליפויות, אנחנו רוצים שחקן שיביא אותנו לפיינל פור, אם נוכל לקחת אליפות אירופה. אף אחד לא דיבר על אליפות אירופה, אני אומר לכם, אף אחד, כי הבונוס שהיה לי זה כסף שהיום אתה לא מבזבז בשבוע. הבונוס אמרו לי, עזוב, נו, ויה אירופה, מה שאתה רוצה, עזוב. ואני כמו טמבל אמרתי גרוש וחצי. אגב, כשבאתי ליוון לאמן, אז אמרו לי, יש פה מישהו מס הכנסה? אז אמרו לי, לא שאלתי בכלל, אמרו לי, הבונוס על אליפות פה זה 250,000 יורו. הסתכלתי ככה. עכשיו תבין, הדולר והיורו אז היה 1-1.5, זה היה 5.50 במשהו ל-3.5, משהו כזה, ואני מסתכל וזה אומרים, זה הבונוס של ג'לקו. אם אתה מנצח אותו, זה מה שאתה מקבל. עכשיו, אני לא רוצה להגיד לכם שהוא קיבל 250, זה היה 10% מהמשכורת. אני קיבל, הייתי צריך לקבל כמובן, זה היה, לא רוצה להגיד לכם למה, כמה, אבל בעיקרון, כדי שתבינו, כן? אבל אני לא בא לפקוט עכשיו, אבל הפסדתי את הבונוס הזה על לאפ של שחקן. לאפ זה צעד וחצי. זה הזריקה הכי קלה בכדורסל. כאילו אתה הולך, אתה מניח את הכדור על הקרש, הוא יורד לבד, זה כדור שכל, הוא יורד לבד לתוך הסל, ואת זה שחקן שהלך לבד, והשחקן הכי קרוב אליו היה 10 מטר מאחוריו. הוא הלך לסל, לא רוצה להגיד לכם כמו דוגמן, והרים את היד, והרים את הכדור, והוציא אותו, והשחקן שהיה 10 מטר מאחור, דפק לו גג, והעיף את הכדור, אני לא רוצה לקלל, זה עלה לי הרבה, גם הקללות עלו לי הרבה דרך אגב, אבל החזיר אותו מאיפה שהוא בא, אוקיי? עכשיו אתה צריך לקבל את ההחלטה
מי יביא אותך לגמר אליפות אירופה? מי מסוגל לעשות את הקבוצה שלך קבוצה מנצחת? פארקר או מרקוס בראון? ואני אומר, אז פארקר. ושלושתם אומרים מרקוס בראון. הם אומרים, אלה הקריטריונים שלך, זה וזה וזה, הוא לקח אליפות בצרפת, ולקח איזה גביע, לא זוכר איזה גביע, אל תשאלו אותי, אני חוץ מגביע אלופות, לא מכיר גביעים אחרים, אוקיי? כל הגביעים האלה, יורוליג, לא יורוליג, יורוקאפ, צ'מפיונס ליג, זה, לא מכיר את הגביעים האלה, זה ליגות שאני לא כל כך מתמחה בהן, הם הליגות השנייה, השלישית, הרביעית, אני לא פוסל שום דבר, אבל אני רק יכול להגיד שגם עם זה פעם הסתבכתי, שהפועל ירושלים לקחו... מה שאמרת, והם אמרו אירופה אדומה. עכשיו, באותה שנה לקחנו אליפות אירופה. והיו 8,000 צופים באיזה מגרש ששיחקנו. והם לקחו איזה פקקת גביע, ואומרים אירופה אדומה. אז אמרתי, הם יושבים באמבטיה, מפליצים, והם בטוחים שהם בספידבורד. זה יפה, נכון? מה דקה? דיינו בחייכם, מה? הבאתם אותי לחמש דקות? אם כבר התעוררתי, תן לי רגע לשחרר. בקיצור, שלושתם נגד. שלושתם נגד. ואני בעד. אומרים לי, בוא נדבר בבוקר. אמרתי, לא, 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 החלטות עכשיו. עכשיו מחליטים. הוא, אם הוא יעשה 6 נקודות ננצח, אם הוא יעשה 26 ננצח. זה, מרקוס בראון יעשה 26 כל משחק. לא בטוח שננצח, לא בטוח שנהיה אלופים. עכשיו, כמובן שאתם מכירים את המציאות, פארקר, לקחנו את פארקר, 5 גמרים. 5 גמרים. מרקוס בראון עשה פיינל פור אחד, אני חושב, בעוונותיי הרבים, כשחזרתי למכבי אחרי איזה 5 שנים, הוא היה במכבי. הם הרגישו כמו, הם חיזרו אחריו, כמו אחרי, לא יודע מה, כאילו, הייתה להם את הפנטזיה שאני קלקלתי להם את הרומן הזה. יצאתי ממכבי, הוא היה במכבי, הייתי צריך לאמן אותו, קושי לקחנו אליפות פה, אם אני לא טועה, לא מדבר איתכם על אירופה. את המאמן, אגב, החליפו באותה שנה שהוא שיחק. אני באתי באמצע העונה. כמה דברים לגבי קבלת ההחלטות באופן כללי. מהרגע שאתה בונה את הקבוצה, אתה צריך לקבל החלטה לפי רמת הציפיות, רף הציפיות, ואתה צריך לעמוד בו. אתה לא יכול לדפוק רף ציפיות בשמיים לקבוצה שלא מסוגלת, כי הנפילה, אגב, זה פסיכולוגי, בטח מישהו ירצה על זה גם אחר כך, אבל... נגמר הזמן, אתה עובד עם זמנים. תקשיב, אני קובע פה מתי נגמר המשחק, אולי אתה לא יודע. זה אתה יודע מהריכוז, לא? בקבלת ההחלטות, זה מתחיל מהשחקנים שיביאו אותך לאן שאתה רוצה להגיע, זה רמת ציפיות, שאם אתה מעלה את רמת הציפיות, הנחיתה, אם הפסדת, היא ענקית, היא גדולה, היא עמוקה, כן? ואתה צריך לעשות, לשים רף ציפיות, 10% יותר גבוה ממה שאתה חושב שאתה מסוגל לעשות. אגב, מאמנים שהם עובדים תחת לחץ ולא מסוגלים לעמוד בו, לא מסוגלים לעמוד בו, הם קובעים רף ציפיות נמוך כדי לעבור אותו ולהצליח, או שזה ייחשב להם הצלחה. אגב, מאמן צריך 4 דברים, להיות בסדר עם השחקנים. זה אומר, אני רק אומר מה שאמרת לי להגיד, יש היררכיה בקבוצה, את ההיררכיה אתה קובע, אבל כל אחד צריך לדעת כמה דקות הוא משחק, יכול להיות שהוא משחק יותר. אבל את מעמדו בקבוצה, מי הכוכב בקבוצה, מי צריך למסור, מי צריך לחסום, מי צריך לזרוק, וכו' וכו' וכו'. אוקיי? לא תמיד השחקנים מסכימים עם זה. אבל כשאתה בוחר קבוצה, כל אחד צריך לדעת, אחרת אתה מכניס את עצמך לאיזשהו סד,
וההצלחה מתרחקת. ואנחנו פה בשביל להצליח. אני לפחות לא יודע מה זה לא להצליח. כאילו כל מה שאני עושה, מי לנצח בכיתה ו' 60 מטר, 100 מטר, 800 מטר, 2000 מטר, קפיצה למרחק, קפיצה לגובה, ועד לזה. אגב, אני הייתי כדורגלן, והפסקתי לשחק כדורגל, כי הייתי בגובה הזה, עד שהפקודות ירדו מפה לרגליים, לקח הרבה זמן, חשבתי שאני גבוה, הלכתי לשחק כדורסל, מהרגע ששחקתי כדורסל, במקום לעלות לגובה, התרחבתי, נהייתי כדור. חבר'ה, תודה רבה, יש שאלות? אין זמן לשאלות, אין זמן לשאלות. פיני, כרגיל תענוג. חבר'ה, אני רק רוצה להגיד לך, אפרופו זמן, פיני מעולם לא הפסיד משחק, לפני נגמר הזמן לפני שלו ניצח. כפי שהבנתם, הוא תמיד מנצח. פיני, אני רוצה בשם הקהל וכולם, תודה רבה.